ברוכים הבאים למסיבת החומה שלנו. אנחנו שמחים לחגוג איתכם היום. הכנו והשקענו וסוף סוף הגענו. זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. We are honored and delighted to share this milestone of your children and grandchildren receiving their very first chumash together with you. We know that you will feel their joy and excitement throughout the show. This is truly a Shehechiyanu moment. To receive their chumashim, we join them in inviting you on a journey through the five books of the chumash. Sit back and enjoy the show. להיות בטבע. ונתן המלאכים אוכל ומקום לנוח. אפילו שלא הרגיש טוב. ותלך אחרית. ותית נעים באליעזר והגמלים שלו. אפילו שלי בקשה. יוסף לקח אחריות לשמור אוכל לכל ארץ מצרים. בשבע השנים של רעב. Bye.
ושבע תיבות היו כדי שהמצרים לא יהרגו אותו. היהודים היו עבדים של פרעה, והם בנו ערים ועבדו קשה. השם שלח מכל למצרים, כי פרעה לא שלח את יהודים. בני ישראל ברחו מפרעה ומהאיילים שלו לים סוף. בני ישראל הלכו בתוך ים סוף, ועד הים נסגר על המצרים. השם נתן למשה את עשרת הדיברות שהן מצוות שאנחנו צריכים לעשות. יש מדרש שאומר שכל ההרים רצו שהשם ייתן את התורה עליהם. הם אמרו, אני רוצה את התורה עליי כי אני גדול, אני יפה. רק הר סיני לא אמר את זה. השם נתן את התורה על הר סיני. Thank you.
אנחנו למדנו על המצווה ואהבת לריח כמוך. אנחנו צריכים להיות נחמדים לאנשים אחרים. כמו שהיינו רוצים שהם יהיו לנו. אנחנו בנינו את המשכן עם הארון המזבח והמנורה. והכיור. יש קודש וקודש הקודשי. הפרויקט שלנו על הפסוק קדושים תהיו. התורה קדושה ובית המקדש קדוש. וגם אנחנו צריכים להיות קדושים. למדנו על שבת וחגים. הנה נרות שבת, והנה אוטו, כי אסור לנסוע באוטו בשבת. כל האנשים חוגגים חג. השם של הקבוצה שלנו סבירה. בספר במדבר, השם אומר למשה ואהרון לספור את כל האנשים בשבטים. רק צוברים אנשים שיכולים להיות בצבא. השם הקבוצה שלנו דגלים. לכל שבט של ישראל יש דגל. על הדגלים עוד כמו סימן של השבט. מכל הדגלים אנחנו לומדים שכל ילד וילדה שונה ומיוחד. בסוף כולנו עם אחד. השם הקבוצה שלנו מחנה. בני ישראל הלכו במדבר 40 שנה. בני ישראל בנו מחנה. באמצע המחנה היה משכן. במשכן יש מנורה וארון. ישראל נותנים תרומות ומעשרות מהאדמה. ואנחנו יכולים לתת מעשרות בצדקה. שש שנים עובדים את האדמה. ובשנה השביעית לא עובדים את האדמה, כי זה שנת שמיטה. ספר דברים שאומר את עשרת הדיברות,
שכתוב בהם כבד את אביך ואת אמך. בפרויקט שלנו הכנו ספר של מעשים טובים בקיבות הורים, הנה הספר. צרפו אלינו חברים וחברות וכבדו את ההורים ותעשו מעשים טובים. בספר דברים כתוב את קריאת שמע. ואנחנו עושים סיפור על הפסוק ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. וכתב עבדו קום על איך עבדים את השם מכל הלב. Kita Bet, thank you for that magnificent tour through the Chamisha Chumshei Torah, through the five books of the Torah. And when Bnei Yisrael were asked if they are ready to accept the Torah, there were two words that they said. Can you please remind me what those two words were? What were those two words? Thank you.
difference to you. Don't waste your time.